קרן אפריקה. אני מניחה שזה כדי להימנע מ... להימנע מלטוס מעל או בקרבת תימן, אלן ותימן. רואים כאן את רואים כאן את הפנייה של המטוס לכיוון קרן אפריקה, לכיוון סודן, אתיופיה וקרן אפריקה. אני מניחה שלאחר מכן הוא יחזור מזרחה. זה מסלול הטיסה שלנו, ואני לא יכולה שלא לחשוב על החוטים ועל הטילים שהם שולחים לכיוון אילת. עכשיו לא רואים את הרואים רק את המהירות של הטיסה, זמן בבנקוק, זמן משך הטיסה, סליחה, משך ההגעה ליעד לבנקוק. הנה חזרה למפה הרבה יותר גדולה שכוללת גם את אפריקה, חצי האי ערב, ורואים כאן את כל המפה קצת יותר מפורטת. אני לא יכול לסבול את הפונטים האלה, אבל מילא זה לא בעיה שלי. והנה אנחנו נמצאים בקרבת מקה, טסים, לא ברור אם זה מעל ים סוף או מעל על חוף חצי הערב, כנראה מעל חצי הערב. ובכל מקרה מעניין מהם הטילים של החות'ים שהם שולחים לכיוון אילת. האם אנחנו מוגנים, לא מוגנים, האם יש לנו ליווי של מטוסי חיל האוויר? מן הסתם אין, אבל אני מניחה שיש איזושהי הגנה למטוס. זה מסלול הטיסה שלנו. הבאנו שוב הרבה הגדולה, וכאן רואים את הפנייה המערבה של המטוס לכיוון אפריקה, לכיוון סודן. ואני מניחה שנעבור מעל אתיופיה, ואז בוודאי בקרן אפריקה או משהו כזה הוא יפנה מזרחה לכיוון הים הערבי, והרחק מעדן ותימן והחות'ים לכיוון תאילנד, בנקוק, תאילנד. הגענו למפרץ בן גל, אנחנו עוד שעתיים בערך נוחתים, השעה בערך 5:30 שעון ישראל. אנחנו רואים, חלפנו מעל הודו, מעל הים הערבי. יש כיסא אוויר, מרגישים את זה. אייר פוקטס, אני לא יודע אם אומרים את זה ככה באנגלית או לא. And this is the Bay of Bengal, as you can see. We are in 2 hours, we will land in Bangkok. It's 5:30 Israel time. Channel והרברט הבאגר.
שרשרת האיים והמעבר ביניהם, זה מפרץ בנגאל. יש אנשים שחיים בהרברט אבד, ויש דייגים שעוברים בפריס צ'נט. מעל שרשרת איי הרברט ברד, תכף נראה אם אני אמרתי את זה נכון או שכבר שכחתי. עוד כשעה וחצי נחיתה בבנקוק. הרברט אבד. אנחנו עכשיו נמצאים מעל שרשרת האיים הרברט אבד ורואים את מפרץ פרפריס, לא מפרץ, מעבר פרפריס. יש משפחות שגרות שם.